und Schabes darf ein Gimel um et Beis bis Yad in Ischmaie, der erste Schire für Neu. Sie gestanden die Mischne, a die Uweis Meluchois wie Schabes is Arbuim Chusar Achas. I die Gimure Mevarer, min June Lumulitzi, wus darf Stein, wieviel, mi ken ich allein Zeil, Uma ab Joichonon shim Oson Kilom be Elem Echot, kimzi da Zeil, Also ihm und gemacht die alle Lametes Meluches Belem Echot, Chayev al Kol Achas Veachas. Zug die Heilige Mure. Die Mischte gestanden der Regime für die Lametes Meluches, in die Mischte heibt und dem Seider, also Ireya Veachoyrish. Freidige Mure, Merde, Michewe Kruwe Bereiche. Der erste Sach, mach men doch Arische. In Nurde mach men doch Zrie. Izoi ba zoi liste choyresh, ve udar liste zoi reya, od gidav shtayn koim kol, in di mishte choyresh, ish peter zoi reya, enfer di gimure tane be eretz Yisruel kue, de zore be reiche, ve uda kruve, koim kol, iz machmen di zriye, milaik di kerelach, ish peter machme rarishe, ve di meforshim zene mazbir in rashi, אַז קוין איז דו די נורמאַלע חרישע וואס זיי דוין אַלע פּלעצער. אבער זיי דו אַ חרישע, וואס דאס מאכט מען נאָך די זריע נאָר אין ארץ ישראל. ווי וואלט אַז אין ארץ ישראל איז דו אַ הארטע ערד. איך ווען מייל דאַף מאכן אַ גיטע חרישע נאָך די זריע. קינד די מישט בעצם זיי זונגן אַ דע חרישע פֿי נאָך די זריע אייסט אויך אַ חרישע. ומייל אותו גזוק קודם כל זויריה אין שפייטר חוירש. תונם אום גילרנטי לה ברייסי. אז זויריה. אז זוימר. אין אוס אינם תרופ ענופים. כדאי זולבקס מסר די אנדר ענופים. ואנויטיה פלנסטיין ומבריך הבייקט אין. די זמוירויס כדאי זולבקס נאי בוים אופין די אנדר זאת. ואמר כבעיני אין די צווייטה כדאי זול וקסם פיירס, קילון מלוכה אחסה. אלס איז אין מלוכה, פין אין זיין, מייקו משמלון, ווז וידר לוזן סייר, ואוי זה מלוכו איז ארבע מאי מלוכה אחס, אינו יחייב אלו אחס. בוולדה די אלס אחמוס במדמנט למייסה, איז אין שוירש, כדאי זול וקסם גידי בוים, ובמילה, אם זו וקס בוימר, במילא זה חייב, אלס איינה. אומה הבכה, אומה הבכי בר אשה, אומה הבאמי. זוימר, איינה וזה שני תרום די שלכת הענופים, איזה חייב משים נויטיה. זה הטול דפי נויטיה. והנויטיה, איינה וזה באמס נויטיה אין הבוים, והמבריך, הבית אין נזמוירו כדי זו וקסו פין האנדר זיים שפריאת גזוקת. והמרכיב אין אין דצווייטה חיים משים זו יראה. דוס מיינט, אז אוי מאוד גיטין זריה אישו אלס בכלל אינסי אין מלוכה אין הזיין נור חייב אין חטוס. פרייק די גימורה משים זו יראה אין משים נוטה אלוי דר מבריך עם מרכיב אידור בעצם שייך אין הבוימר. איז ויסטם רזום אז נור על זויריה אין נישט על צויטיה? זוג די גימורה דה חידיש איז אב מישים זויריה. נויטיה איז פושט אז ונאינר איז נויטיה אין ארז אוכת מבריך אין מרקיב את הזיין חייב נור על צויטיה. ודוס ישייך באילו. נו אפילה ונעמק זריה אין התמח מרקיב עם מבריך ואת אוכת זיין חייב נור עיני. זוג די הילי גימורה. אומה הרב כאן, זוימר, איינר זה שנייט אמרו בדי שלכתה צוונגן, אין אובר דפוס אום, חיץ וסמך בסר דוף הרמבוים, מדי מוסנם תרוב די אלה שלכתה הנופים, איז אוכת דפר אום די אלצלך למושכל פעסוקה, וצורך לעיצים, חייב שתיים, אחס משים קויצר, ואחס משים נויטיה, weil er macht besser, weil die Bäume sie wachsen. Sog die Gimure auf denselben Gedank, Uma ab Yosef, ein Mann de Kutal as Paste, er schreit auch um Schachas, wie Rashi sucht, an der Seder bei Schachas, sie gewähnt am Mot, in ein Heute ist dreimal geschnitten.
חייב שתי. אחס משים קויצר ואחס משים נויטר. ומה הבאי? איימן דגוניף סילקה. איימר זה שנייט שתיק לך טרודים ושמחים אלה קרקע. חייב שתיים. אחס משים קויצר ואחס משים זוירייה. לצווה איתם מלוכו וסגישתה לנימיש להסגיבי ואחוירש. טרודים מרום גילרט. אחוירש. אחויפר. אחוירצר מחת חריצים. קילון מלוכה אחסי. אלס איזר שוירש פין חוירש. זוג דגימור, ומאב שישס. אוי סולוי גף שישיס ונוטלו. אמן שוט גת הברגלף אין זמת. אין אותו ספגי נימן. ונצח. בבייס חייב משימבויני. ועל המחדו השוואה. המח גלייק די דרלד. במילה איסטר בויני. בסודה. מחתר וייך די ארד. איזר חייב משימחוירש. ומערובה. אוי סולוי גימו, גת הגריבלה, ותוממו, אינו תוספה שטופט, בבייס חי משימויני, בסודה חי משימחוירש. ומה רבבי, עוד רבבי גיזוקט, אחוי פר גימי בשבס, איינו וסיגרופט הגריבל אין שבס, ואינו יצוריך אלו לאפרו, עדף נור דיזמת למושל, מחס איזה אין צויה, אבל דף ניש די גריב, פוטר ולאו, איזה פוטר. ואפילה לרבידה דאומה המלוכה שאינו צריכו לגיפור חייב ולאו, אנמי למסקי, או באי מקלקי לי. סיגישת אנמי שתנוח עזב ורוב אב מלוכה והקויצר, תונו מרום גילרנט, הקויצר אין עושה שני תביעה, הבויצר דוסי בענובים, הגוידר דוסי בתמורים, המייסיק דוסי בזייסים, ואוירה, דוסי אין תמורים, קילום אין תאינים, קילום מלוכה אחסה. אלס איס קויצר, אם את זין חייב, נו אין מלוכה. אין חטוס. ומאף פופה. אין מן דשודה פיסה לדיקלה, אבב תשתיק לארד, אוף הדייקל, ואיתר תמרה, איסרו גפל, פינדורטן תמורים, חייב שתיים, אחס משים טוילש, דוסי דוח פושט, ואחס משים מפרק, דורך די מותר גוירם גבין, אז הרוי ספל דתמור עם פינים מחבודויס, דוסי של מפרק, עטול דפינדוש. רבה שאומר, אין דרך כלי שבכך, ואין דרך פרי כבכך, ומילא איזר פוטר. ומאמר, המחת הרימה, ומערובה, אין מן דקוניף מלכה, ממלכסה, איינר וסינם צם, זלץ, פין, לי בים דורט נגיוון, דיזינות גיבטני, פין דורט נגיוון, אז איכם מס רפויס, ווס דורט נגיוון זלץ, אינר נם צם, פין עליך ריצים, דורט נזלץ, חיים משים אמר. אביי אומר, אין אימיר אלו בגדילי קרקע. והדוש, תונן מרום גילרן, הדוש והמנפץ, פישטון הקנקטויס פישטון ונגיבוילים, והמנפט דוסמנט עם צמר גפן, קילו מלוכה אחסי, אלס איז דוש. ביזדו איז דף עין גימל, ומד בייז בסייאת נשמיים.